מצב שאתה צריך לעשות גם רישיון מחדש. תגיד, דבר על זה בוולוג שנייה. אז ככה, בוקר טוב. אפשר רגע שקט, שנייה, רגע שלום. שלום, ברוכים, כיתה טיפולית, כן. ענק שלנו, חבר'ה, אז ברוכים הבאים. היום ולוג סופר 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 מעניין, כי היום עידן מתחתן. וואי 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 וואי. אז ככה, פותחים את הבוקר בעין כרם, כי אין מה לעשות, אנחנו מתים על עין כרם. אז הנה, זה עין כרם, כמה שיפה פה. ארוחת בוקר. מפה הולכים להתארגן. מההתארגנות הולכים לאסוף את הכלה, צילומים כאלה ו... בוא נראה, כולה עם המכוניות. בטוח שיהיה מעניין. אני אגיד לך למה, התחיל ממש מעניין. נכנס, למה אתה אדום? על הבוקר פה, מישהו קיבל דוח 500 שקל. אז כן, עצרו אותי בכביש אחד, אין מה לעשות, זה חלק מהחבילה להיות עם רכב בולט. בגלל הרכב, לא בגלל הנהיגה. אז מסתבר שעברתי שתי נתיבים, משהו כזה, ושוטר ראה אותי, חתכתי, לא יודע מה עשה. אז קיבלתי 500 שקל דוח על הבוקר, אבל לא קרה כלום. עוד משהו, אני בדרך כלל לא מאחר, אני בדרך כלל לא מאחר, היום במקרה איחרתי. 3 שעות פן בבוקר. לא, אני כבר לא. אז במקרה איחרתי. מה, לא הסתפרת? כולם אכלו. אני לא אכלתי. אכלת דוח! נגמר לו, אתה עוד רעב? 6 נקודות, זה מלא, צריך להיות סגר מזה. זה סגר פה את כל... אני לא הייתי אוכל שבוע. זה סגר פה את כל השולחן, בדיוק. וואי. טוב, כל אחד והחברים שלו, מה אני אעשה? איזה כפר, אתה לא יכול בלעדינו. לא. דקה אני לא יכול. מה זאת הולך להתפס לו? הוא גם נמתח, הוא ככה... קפוצתי ככה משהו. טוב, אני עושה לו נגיעות, נוגע לו ככה קטן, לא גדול! לא מצחיק! אחי, עשינו צלילות לפניכם. אז על מה הם מדברים? הם צוחקים עליי שנוסף לכל מה שקרה גם נתפס לי הכתף, נתפסה לי הכתף על הבוקר. בריחות צעידה, בגיל מעל גיל 30. נו, היה לי יום הולדת לא מזמן. בגיל 30, ככה זה עובד. לא נורא, מעל גיל מסוים, קמים בבוקר, אם כבר משהו סימן שאתה עדיין כבר. איפה שאני את משזיס מקצועי. אופה, אז הנה, תלרז עושה לי מסז על הבוקר. עידן מתחתן, אבל כן, אבל אני מקבל פה פינוקים על הבוקר, כי אכלתי דוח על הבוקר. עכשיו מביאים לך עוד פינוק פה. הנה הוא מתחיל. נגמרה ארוחת בוקר, וזהו, עכשיו נסרים. הנסיעה הראשונה עם כל הרעש. אז אוזן, דואגים לך לאוטו? רגע, מה אתה אומר? חבר שלנו... אלן! מצלם אותו, מצלם. מה זה, מצלם? יש עשן, אם אתם רואים עשן, נכנס לעדשה, זה מהשחטות של סגל. נגמרה השטיפה, פרחים. העניינים מתחילים להידרדר קצת. עידן שם דברים ורודים ולבבות וכל מיני דברים כאלה על האוטו. אני אראה לכם, רגע. מאור, זעזע. זה חברה בעם. כן, אז זה רגע ההידרדרות, אבל אני מאמין שאחרי כל ירידה יש עלייה, אז יהיה בסדר. אני בחרתי ורוד, מה? אוקיי, טוב, אז עידן בחר ורוד, אז זה עוד יותר גרוע. עוד. טופה. סינמה. מפה לשם, בגדים, תרגנים, צילומים. שלום! התגעגענו! צלם אותו! חמוד שלי.
הגענו אז לבית של עידן, ו... מה נראה לכם שעידן עושה? מה נראה לכם שעידן עושה? רגע! מה נראה לכם שעידן עושה? מה להגיד לה? נו! זה מה שהוא עושה! זה מה שהוא עושה! אחד, שתיים! פותחים, לוחצים, טובלים, מושך. תראה, עוד נשאר הסימנים של הכינה. ניתן עוד, ככה נתגבר, היום יום מיוחד, ניתן עוד קצת. שמים, סוגרים אם לא נשפך, כי כבר קרה לי. הופה, הופה! נזקן, נזקן. זה רק המראה הטבעי, הרטוב, נותן, מחיה. מה אני אעשה לך, מראה רטוב? פיחס! תעשה גם את הפלורים. איזה סבתא הכינה במרתף, נראה לי. אתה לא רוצה לדעת איך זה נראה? זה כזה. אתה לא רוצה לדעת כאילו כמה אני אצלם. זה קרם שיער. בוא נשים לך כפרה, יגדל לך אולי משהו. הופ, על החתונה, על החתונה! נראה מה זה. על סגב אפ על עצמו ועוד תמונה. אולי, שלום. שימו לב לצוות, כן, כל אחד והתפקיד שלו, פיחס לוקח אקסלים. סגב, כמו שצריך, לוקח את הזר, נראה פגז, כפרה. אורי לעומתו, לוקח את הרוני כמו שצריך. סבב. בקיצור, מה שהגענו למסקנה זה שרק פיחס. ביי ביי. אז ריקרו מתגעגע. כן. אבל בסדר. אני עומד בה. ביי ביי. זהו. אושר. כן, עומד לה. אנחנו מגיעים. וואו וואו. אין לבית ריקרו איתנו. אולי, אולי, אולי. לא. אוי, כואב לי עליו, אני מת שהוא יבוא. We got time, but no money, but there ain't... הגענו, לא התבלבלנו. מצאנו, מצאנו. לרגע הייתה איזושהי תהייה. התלבטות תהייה, הגענו, ועידן וסגב כבר בסיס, שימו לב. Living for the ray of light, life can be beautiful, life can be beautiful. שימו לב את האחד והיחיד, שכטר, אור שכטר. אז כאילו זה נוחר. כמה יופי יש פה בחדר. אנחנו לא איחרנו, הקדמנו עוד. נכון. ועכשיו אנחנו מחכים. למה אנחנו מחכים? אנחנו איחרנו בשעה. אוקיי. איחרנו בשעה. אבל בהסתמך על האיחור שהיא כבר נמצאת בו. עכשיו מה הבעיה? השעה 3 וב-4 וחצי מחשיך. זה אומר שיש לנו פחות משעה, פחות משעה להצטלם בחוץ. וואי וואי וואי. אתה מבין? זה כאילו מפגש שיהיה לנו חצי שעה וכל זה עד שנצא מפה, עד שפה, עד שזה, עד שתיקח את הדברים, הכל וזה, יש לנו שעה, עד שנתמקם, עד שזה. יותר גרוע מעזרה. 40 דקות. שמעתם מה אורי אמר? עזרה, אתה הכי גרוע. איזה מתארגן יותר מעט. איך אומרים דברים כאלה עליי? איך אומרים דברים כאלה? אני תמיד מגיע בזמן, אבל במקרה, במקרה איחרתי שעה וחצי, כי עברו עוד 10 דקות, ואנחנו עדיין מחכים. עברו עוד 10 דקות, אנחנו מחכים בחוץ, ובזמן שאנחנו מחכים בחוץ... אתה מדבר על... אנחנו מחכים על כל מיני דברים פה שקשורים לקרם. ואני בסגב משתדלים להשתעמם. קר לנו. קר לנו. עבר עוד 10 דקות. סגב, לאן התקדמנו? לא קרה פה כלום. לא קרה כלום. והיא לא נותנת לנו להיכנס אפילו. כן, אז אנחנו קופים, קופים מקור, קופים. ולא קורה פה כלום. ולא קורה פה כלום. עברו 10 דקות, ומה קרה? 10 דקות? וואי, לא קרה כלום. מחכים, עוד מחכים, תסתכלו לשם בבקשה. לא קורה כלום, הקלה לא יוצאת. לא יוצאת. תמימים. יאללה, נו, יאללה, בוא נריץ את זה. אוז שכטר, מה קורה? דובאי עם אוכל ואנחנו רעבים. אוז שכטר, תספר לנו מה המצב. כן. יצא או לא יצא? מה הסטטוס? רגע, רגע, רגע. אוז, מה הסטטוס? עכשיו המאפרת מצלמת. מחכים למאפרת. יפה מאוד, אוקיי. מה זה, מה זה, מה זה? כולנו?
מחכים ל... מחכים למאפרת. עזרא, עברו עוד 10 דקות ו... עברו עוד 10 דקות ונכנסים! סוף סוף, הללויה. זה הגיע הרגע, וואו! הלב שלי אוהב. וואו, הגיע הרגע, וואו. אנחנו אוהבים דקה 90, איך אנחנו אוהבים שהכל בדקה 90? אורי, סגב, מה יש לכם להגיד על זה? אנחנו מפספסים פה בשלל. יש לנו פה שלל, שוקולדים. איפה פנחס? היה עכשיו אוכל את הכל. שושבינים, כן, למי ששאל, כן. כן. שלום. שלוש. הכירו אייל, אורי, איך קוראים לאייל שלך? שלי קוראים אייל. שני. מה המצב אותו אורי? קפה לי הבלבל. מה זה הבלבל? קפה לי הצורה מכל הכיוונים. מי זה? איך הכל? אני מאוד נהנה מכל רגע, לא יודע מה אתם מתלוננים, אני כיף לי. מה זה נהנה? אני כיף לי. זה גן, הוא מיון אימקה. מצלמים פה, אורי, תספר לנו מה זה המקום הזה, כי אני לא מכיר. אנחנו נמצאים במלון אימקה. אוקיי. בירושלים, עם הפעמונים, מגדל. מגניב. משהו מטורף. אש, תגע. טוב, אני ממשיך לצלם. כך. דיו! אבל ירד גשם. דיו. רגע, אז גם אני צריך להיכנס לתמונה בעצם. רגע, תחזיק. אני החתן, ואני מרים. אני החתן, מי החתן? אני החתן ואני מרים, תראה. אתם מצלמים. אני יודעת. סבבה. תראה שאתה מכין, כן? או שאתה מצלם, נכון? כן, כן. שימו לב, החתן עושה ולוג. אבל לא רואים את הקערה. לא רואים את השמלה. וחשבתם שזו תמונה נורמלית, אה? היה גמורים. אז התקלחתי, התארגנתי, והנה מרק הגיע. אהלן, לא מצאתם איזה גבי יותר נורמלי לחתונה? הגענו. מה אתה עוד אוכל? בנצ'וק, מה קורה? מה נשמע? מעולה, תראה, הם ברחו. למה? אוקיי, אז הנה מורן ונטע. כן? זה אביב, נב. עזרא, מה קורה? מ-1 עד 10, כמה בן אוהב את עצמו? 14. וואו! מה יש לו לאהוב? אני רעב. עכשיו זה כזה, לא, עכשיו זה כזה. תבואו לימי מסלול. ימי מסלול. יום שבת, יום מסלול. מה את ההתרגשות? כן. כמה? אפס. אפס? אתה לא מתרגש? קטן עליך, אני מבין. הבנתי. סתם, קטנה, ככה, לא משהו. שים לב לחתן. איזה אלף השמחה על זה. Without
הכל בסדר. עמדת את הקשות לך עד 12. 12. מה קורה? אנחנו באמצע חופה, באמצע חופה, לא? ובתם אותיים משלילים, נתם ברוך אתה אדוני, משמח יחתם עם הקלה. כל ששון וכל שמחה. זה מה שהאנשים עושים בחופה, בזמן שהם בחופה אנחנו מתחרבשים פה, מתקשקשים. עכשיו אנחנו קרובים. לא שאנחנו רחוקים אחו שם. מזל טוב. נגמר, זהו. הייתי פה. רגע, ליאור היה, כן? הייתי פה. ליאור היה. שלום. אברס, מה אומרים בסוף הבלוק הזה? הייתי פה. רגע. מה אומרים? אני צריך להתרגל עכשיו למונח אשתי ובעלי. הייתי פה. רגע, ליאור. זהו, מעכשיו. תגיד לי, תקרא לי בעלי, אני לא מבין למי קורה. הייתי פה. לא נורמלי, זהו, איבד את זה. אז... הייתי פה. סליחה, אוקיי. יאללה, ביי. טוני, תביא את הדיץ. מקווה שנהנתם. אבל הייתי פה. מקווה שנהנתם. אבל הייתי פה. המון מזל טוב לשתיים המדהימים האלה. והייתי פה. המון המון בהצלחה. רגע, אבל הייתי פה. היה פה, ליאור היה פה. עד הפעם הבאה. והייתי פה.